ואנחנו ממשיכים, ליקוטי הלכות, הלכות עולה ה', פסקה י' בעניין הכהן הגדול, ובעניין לחלקל דבריו. שצריך כל אדם, לפי מדרגתו, לפי מעמדו, להיזהר מאוד, לחלקל דבריו במשפט, לנוג את ביתו, כראוי לו, כמו שפרש רשי שם, ולא לחמוד ולהתאבות מה שאין ראוי לו, ולהסתכל בכל דבר רק על התכלית שיגיע מזה כבוד להשם יתברך, ולבטל גאוותו וכבודו של עצמו. וכל זה הוא בחינת יחלקל דבריו במשפט, ומי שפוגם בזה הוא בחינת עיוות המשפט. והכהן הגדול, אז רגע, אז אנחנו, אז יש פה עצה, קודם כל יש פה עצה שצריך לקיים אותה, לחלקל דבריו במשפט, לראות איך הוא מנהיג את בני ביתו בעניין הכבוד, אם הוא אולי, כל אחד יודע... מעל מעל, כן, זה, הוא אולי חי בגדולות, אולי הוא... אולי גם מתאווה לגדולות, אפילו שהוא אולי לא חי עדיין לזה, אבל הוא שואף וחולם על זה ומתאווה לזה וחומד את זה, וזה לא... כן, שאולי יחפש את הדרך איפה הוא אוחז, כדי לעשות חישוב מסלול מחדש בעניין הכבוד. אולי אני צריך עכשיו להגדיל את כבוד השם, אולי אני יותר מדי חושב על עצמי, יותר מדי אני מחפש איפה אני יכול להגדיל את עצמי, איפה העולם יראו אותי יותר טוב, אני יודע מה. אז שצריך לחלקל דבריו, וזה באמת ההצעה, כי אפשר לשקוע בעולם הזה מאוד מאוד בקלות, אם מעבירים את הימים עוד ועוד ועוד, זה מתווסף, אבל צריך לעצור ולעשות משפט עם עצמנו, מול השם יתברך. ומי שפוגם בזה הוא בחינת עיוות המשפט, והכהן הגדול היה עוסק בבגדיו, ובפרט בחושן לתקן כל זה. אך, אף על פי כן, ביום הכיפורים היה אסור לכנוס בבגדים אלו לפני ולפנים, כי אין קטגור נעשה סנגור. כמו שדרשו רבותינו ז"ל, להורות שאפילו הכהן הגדול שלבש בגדים אלו, שיש בהם זהב ואבנים טובות בקדושה גדולה כנ"ל, אף על פי כן לפני ולפנים במקום תכלית הקדושה העליונה, אסור לכנוס בהם. זה גם הקטגור, זה עניין העגל הזהב. שלכן אני, לא יודע, חזל ככה, אני ראיתי באיזה מקום, אולי בגמרה רשום, שהעניין הקטגור זה שיכניס את עצמו עם בגדי זהב, ואז על ידי זה יעורר איזשהו דין או משהו בסגנון. כי שם נתבטל העשירות, כי שם נתבטל העשירות וחמדת הזהב, והבנים טובות לגמרי, כי אי אפשר לכנוס לשם, בקודש הקודשים, כן, כי אם בבגדים לבנים, לגמרי, שמיקר תכלית שלמות התיקון העליון, בחינת בכל עת, יהיו בגדיך לבנים, שנזכה להפשיט את הבגדים הצועים האלה, נזכה לבגדים לבנים. אמן. וזה רמז שאפילו הצדיקים הגדולים שיכולים לעבוד השם יתברך על ידי זהב, אבנים טובות וכו', אף על פי כן יש גבוה מעל גבוה, ששם אסור לכנוס בזה, כי אם בבחינת בגדים לבנים ממש, שזה קודש הקודשים, לזכות לזה, זה רק להיכנס בגדים לבנים, בלי אבנים וכו'. ושם עיקר כפרת וסליחת כל אבונות ישראל, בבחינת אם יעדים וכתולה, כצמר יהיו וכו'. כי עיקר הסליחה של יום הכיפורים היה על ידי שנכנס לבית קודש הקודשים בבגדים לבנים לבד וכנ"ל. והבן היטב כי אי אפשר לבאר הכל ויחפץ בחיים באמת, יבין מזה הרבה לבטל גאוותו ולחלקל דברה במשפט וכולי כנ"ל. פסקת אדוו, אני אמשיך. וזה בחינת גודל השמחה של פורים. כי כשנתעלה כבודו יתברך על ידי ריבוי הגרים ובעלי תשובה, שנעשים על ידי בחינת מרדכי, שהיה פותח בדברים ודורשן וכו' לכנ"ל, שזהו בחינת ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כמו שרשום במגילה, על ידי זה נגדלת השמחה מאוד, בבחינת יהי כבוד השם לעולם ישמח השם במעשיו, כי עיקר הגדלת הכבוד הקדושה הוא על ידי ענווה, שעל ידי זה זוכין לתורה, ועל כן זוכין על ידי זה לשמחה, בבחינת ויאספו הענבים בהשם שמחה, וכתיב ישמעו ענבים וישמחו. אז על ידי הענבה הזאת זוכין לשמחה, וזה העניין של מרדכי היהודי. מה הוא עשה? בסך הכל מה הוא רצה לעשות? מה הוא רצה? להוציא אותנו מהחושך, להוציא אותנו שנזכה להתייהד, שנזכה לקבל את הדעת האמיתית. וזה הפסקה תת זין. וזה, אנחנו פסקת לזיין, וזה בחינת והי בימי החשברוש. הוא החשברוש, וכו', המשך זה המולך מאוד עובד כוש. כי כל סיפור המגילה הקדושה סובב על עניין זה, שמספר את תוקף הנס, איך התגברה מלכות הרשעה שהוא בחינת גאות, שהוא בחינת עבודה זרה, ורצה לחלות את ישראל חס ושלום. כי עיקר כל הצרות וכל הגלויות הם על ידי הגאות, שהוא ההפך התורה, שאין אדם זוכה לה, כי אם על ידי ענווה, כנזכר לאל. זה ממדבר מתנה כדו.
וזהו ויהי בימי אחשוורוש. היינו מלכות הרשעה, בחינת גאות. זאת אומרת, מה זה ויהי בימי אחשוורוש? מתי שהיה את ימי המלכות הגאות הרשעה הזאת. וזהו מה שאמרו רבותינו זה על אחיו של ראש ובן גילו של ראש. היינו שכל אותם שכרוכים אחר מלכות הרשעה ונלכדים בגאות, הם בבחינת אחיו של ראש ובן גילו של ראש. זאת אומרת, מה זה ראש? מסביר רבי נתן. ראש, כתוב אחשוורוש. מה זה הראש? מה זה הראש הזה? ראש, מסביר רבי נתן, זה בחינת גאות והתנשאות. זה שרוצה להיות ראש. השם יעזור. בחינת על כן ירים ראש, שזו בחינת ראשית גויים עמלק. תראה, דווקא עמלק קשור לראשית. שהוא זוהמת הנחש, שמכניס גאות באדם. שהוא בחינת ראש והתנשאות. וכל אחד כפי שנלכד בגאות, הוא בחינת אחיו של ראש, הוא בן גילו של ראש, השם מרחם, שהוא ראש דה סיטרא אחרא, כן? בחינת שורש מידת הגאות דה סיטרא אחרא, שמשם מקבל גאוותו. כמובן, אנחנו אומרים בראש שנה שנהיה לראש ולא זנב, כוונתנו מחוברים לראש דה קדושה, לראש בני ישראל. וזהו, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, שמידת הגאות הרעה, שזה רומז על אחשוורוש, מתלבש בכל אדם, מגדול ועד קטן, כנראה בחוש, שאפילו הקטנים והנבזים יש להם גאות. איזה בן אדם, אפילו הכי עלוב, תראה אותו מתגאה. זה לא משנה כמה כסף יש לו, איזה עבודה יש לו, איזה חיים יש לו, זה לא משנה. כל אחד יש לו את הגאווה שלו, השם מרחם. גם הקטנים וגם הגדולים, אפילו הקטנים והנבזים. וזהו המולך מהודו ועד כוש. הודו זה בחינת הגדולים והחשובים, בחינת הוד והדר ותפארת. אומרת, אחשוורוש הוא מולך בהודו, אלה שיש להם הוד, בוודאי. אבל אומר, ועד כוש, מה זה כוש? זה בחינת הנבזים והמכוערים במעשיהם. גם להם יש בחינת אחשוורוש, גם לכוש יש בחינת גאות. איזה חידושים. אז אני מראה לך שבתקופה הזאת המלכות הייתה כל כך בחושך, בכזאת גאות, שזה היה מתכלית המעלה עד הכי נבזים, כולם שם חיו בכזאת גאות, זה החשוורוש הזה. זו קליפה שקיימת גם בימינו, אצל כולם היא נכנסת, גם אלה שבהוד וגם אלה שבקוש. כן. כן. הודו זה בחינת הגדולים והחשובים, בחינת הוד והדר ותפארת. כוש זה בחינת הנבזים והמכוערים במעשיהם, כמו כוש, שהוא שחור בתכלית השחרות, כמו שכתוב, היה הפוך כושי עורו. היינו שמלכות אחשוורוש בחינת ראשית וגאות, הוא מולך ומתלבש מגדול ועד קטן במפוארים והנבזים. ומשם באים כל הצרות והאיגונות והמחאובים שלהם, מהגאות. כן? זאת הייתה. זה גם, זה בכל דור ודור, הרי המגילה והתורה זה לכל דור ודור. רואים שזה גם קורה היום. שועתם איתן לנצח, כן? לכל דור ודור, בכל דור ודור היה זה. וזהו ויהי בימי אחשוורוש. כל מקום שנאמר ויהי בימי אינו אלא צרה. כי כל הצרות והיגונות הם על ידי הגאות, שכל אחד רוצה להתנסות ולהנהיג ביתו למעלה ממדרגתו, בדרך עושר וכבוד וכולי, כן? זאת אומרת, זה שיש לו מנה מתנהג כמו שיש לו 200, כי זה שמקבל 10,000, הוא מחפש איך להניג את ביתו ב-20,000, כל אחד בבעיה שלו. זה שמקבל 1,000, הוא מחפש להניג את ביתו ב-2,000. אז צריך להבין, כל אחד לפי המדרגה שלו מחפש יותר גדול ממה שיש לו. כן, שכל אחד רוצה להתנסות ולהנהיג ביתו למעלה ממדרגתו, בדרך עושר וכבוד וכולי, כאילו כל העולם שלהם הוא כאילו יחיה לנצח. וזהו כל מקום שנאמר ויהי בימי צרה, והיא בימי הוא צרה, והיה ביום הוא שמחה, כמו שאמרו במדרש בעריכות, כי הגאות הוא בבחינת ריבוי, שמתגאה בעולם כאילו רבים ימיו. כמו שכתוב בקהלת, כשמהביל גדולת האדם בזה העולם, אם יוליד איש מאה. מה זה כאילו רבים ימיו? מה זה הדיבור הזה? הבן אדם חי בתחושה שהוא חי לנצח, הוא בכלל לא חוכח כך משמע שהוא מתבגר ומזדקן ותכף הכל עובר. אבל זה יכול להיות שורש הבעיה פה, ש... הרי שבן אדם זוכר מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך ומה, וכל העניין הזה שמו חזל, אז הוא קולט שהוא הזמן שלו הרעי, הוא לא פה לנצח. הגאות גורמת לאדם לשכוח, לחשוב שהעולם הזה נצחי חס ושלום. או שהוא בכוחו יהיה לנצח. או שלעולם הוא לא ימות, ואף פעם לא יקברו אותו, ואף פעם הוא לא יהיה עם הרגליים לדלת. הוא שלנצח בבית שלו. כן. והוא יאסוף כל העון דה אלמה, כי זה ודאי יישאר אצלו, ודאי ככה הוא. הוא חושב שזה איזשהו משחק מחשב, אתה יודע, לאגור, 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 עוד ועוד ועוד. זה... כמו שכתוב. אז גם קהלת, כשמעביל גדולת האדם בזה העולם, אם יוליד איש מאה,
ורב שיהיה ימי חיה וכו', כן? זה מהביל את בן אדם שנדמה לו שכאילו רבים ימיו, ובזה הוא מתגאה. כי באמת לעמיתו ימי חיינו הבל, וכמו שכתוב, ימינו כצל עובר, ואמרו חזן, הרי ידוע במדרש, שאמרו לא כצילו של עץ, או לא כשל עוף פורח, אלא כעוף פורח, ככה הכל עובר מהר. כי באמת אין שום זמן כלל, והזמן נמשך רק מבחינת למעלה מהזמן, בשביל הבחירה. זה מין סרט כזה שכם בבדמיון, אבל אנחנו מפסקים פה, עד הפעם הבאה, בעזרת השם, המשך יבוא, ישארו עמנו. ישארו, כן, אל תלכו. אל תלכו לשום מקום. עוברים לחדשות, יאללה. נחמן מומד, לפרסומות.